ספה אמיתית וספה קצת כושלת, פעם יתרון חנק צועק, רק לא הבנתי האם הוא צוחק. כל הצלצול משתנה כל שבוע, לפעמים הוא מוכר, לפעמים לא ידוע, קוגל של יום חמישי זה חסר, נו כבר מתי יכוונו את הפסנתר. לחדר אוכל אני מתגנבת, בלי נעליים מאיציק פוחדת, בשיעור ספורט יש לי סיכומים, בטרוק מתנחלת בחדר מורים. הרב רונן כבר שבוע מחכה לשיחה, נשרף פה טוסט ושוב אזעקה, מתי כבר יהיה שוק צדקה? מוכנים עגלה וגם יד שנייה, אוכל בשפע מחיר לא רע, ריקודים מסיבות ממש חוויה.